צהריים טובים לכולם, אני שמח שכולם כאן איתנו. אנחנו מתחילים את המושב האחרון של הכנס המרתק, החדשני והייחודי הזה, שכותרתו היא החרדים באים לדיגיטל, סימן קריאה ואולי גם סימן שאלה, וזה נעסוק במושב הקרוב, ואני חושב שבמידה רבה הוא מייצר איזושהי אינטגרציה של הרבה מאוד מהתכנים והדעות והעמדות שהובאו כאן בתחילת הכנס, בתחילת המושבים. כפי שנאמר כאן, בעצם חלק מהתהליכים קורים והשינויים, פרופסור קימי קפלן הזכיר לנו בתחילת הדברים, השינויים קורים מלמטה, הם כל הזמן מתרחשים, אם נרצה או לא נרצה, ואחד הביטויים הדרמטיים לכך הוא בעולם הדיגיטלי, בחיבור לטכנולוגיות, באמצעי התקשורת המתקדמים. אז המפגש הזה, הממשק הזה, הוא מפגש מרתק בעיניי, בין דת ובין טכנולוגיה, בין אימות לבין דחייה של אמצעי תקשורת מתקדמים ומגוונים בקהילה החרדית, כמו האינטרנט כמובן, ומכשירים חכמים, רשתות חברתיות למיניהם, לצד הרבה מאוד הזדמנויות ואפשרויות להתקדמות ולהתפתחות בתחומי התעסוקה, האקדמיה, צריכת שירותים ציבוריים, ממשלתיים, מקוונים וכדומה, יש גם לא מעט סכנות, חששות ו... תופעות פסולות או לא רצויות מכניסה מהירה, חפוזה ודרמטית אל הרשת, ובזה נשמע את ההרצאתה של דוקטור טילה אלטשולר. אבל צריך להבין שמאז שהאינטרנט חדר לעולמנו, הוא תמיד נתפס במידה רבה, הוא תמיד נתפס כאיום לזהות והלכידות החברתית של הציבור החרדי, ולכן גם ההנהגה הרבנית והרוחנית של האוכלוסייה הזאת ביקשה להדוף, לצמצם או למשטר את השימוש בכלי הזה. ואפשר לומר שהאינטרנט הפך להיות חלק בלתי נפרד מעולמנו, וגם בירידה רבה מחלקים נרחבים מהחברה החרדית, שלמעלה ממחצית מהציבור החרדית, ואולי אף למעלה, וזה מקוברים לאינטרנט באמצעים שונים, אז ייתכן שהמאבק הזה נכשל, או שלמען האמת ניתן לומר שהוא במידה מסוימת הותאם לצרכים ולמאפיינים של החרדים שמשתמשים בכלי המאוד מאוד חיוני הזה. אז השימוש באינטרנט נגזר במידה רבה גם מהחדירה הרחבת ההיקף והפמדים של הטכנולוגיה לעולם החרדי, וכן מהפלטפורמות הרבות שמאפשר להיכנס דרכו, גם דרך טלפונים סלולריים חכמים, ועל כך ידבר גם דודי דרור. אז ניתן לשאר שגם שגידול במספר המועסקים והסטודנטים החרדיים יצר כניסה נרחבת לאינטרנט, אבל בסופו של דבר, המשבר של הקורונה יצר מצב שבו גם הרבה מאוד נשים חרדיות חזרו או נכנסו לעבוד בביתן, ואיתן גם האינטרנט, זאת אומרת, האינטרנט נכנס ממש אל תוך בתי האב והמשפחות החרדיות, אל קודש הקודשים, כי הפך להיות כלי ממש חיוני, הוא לא הפך למותרות, הוא לא נשאר ככלי של מותרות, אבל בעצם הפך להיות כלי חיוני להתנהלות היומיומית, גם לעבור נשים שעובדות וגם אותם כמובן סטודנטים חרדים, ובסופו של דבר אני חושב שאחת השאלות המעניינות, ואני מקווה שגם אולי נגיע לזה בשולי הדברים, האם האינטרנט והחדירה של הטכנולוגיה, התקשורת האינטרנטית תשנה גם את המרחב הקהילתי בהיבט הדתי, או את חיי הדת, לימודי הקודש, המרחב בבית המדרש, בישיבות, בבתי הכנסת, זה שאלות שהן מגדריות, סליחה, מגזריות כמובן, ויש להם גם היבטים מגדריים, בסופו של דבר אנחנו ננסה להבין מה ההתאמות ואיזה התאמות נעשו עבור כל אחד האוכלוסיות או הקהילות החרדיות, כדי שהשימוש באינטרנט יהיה נוח, מתאים ומקובל יותר עבור כל אחת מהקהילות החרדיות שמרכיבות את הפסיפס האנושי הרחב בציבור החרדי הישראלי. אז אנחנו נפתח את דברנו עם עמיתתי למכון, דוקטור תהילה אלטשולר, ראש התוכנית לדמוקרטיה בעידן המידע במכון הישראלי לדמוקרטיה. תהילה תספר לנו גם על ההזדמנויות וגם על הסכנות או הבעיות שקיימות בחשיפה מהירה וחפוזה לכלי הנהדר הזה. הרצאתה תעסוק בשעת החירום דיגיטלית בחברה החרדית. בבקשה תהילה, 10 דקות בדיוק. אוקיי. Okay. תודה רבה על ההזמנה, אני מרגישה קצת בת חורגת היום בכנס הזה, משתי סיבות, ראשית באמת אין לי שום נגיעה לחקר החברה החרדית, זה היבט אחד, והיבט השני הוא שאני לא סוציולוגית, אני עוסקת
בעיקר במדיניות, והייתי רוצה באמת למקד את הדברים שלי סביב העולמות האלה. אסף נתן לי את הפררוגטיבה לדבר גם על ההזדמנויות וגם על הסיכונים, אני חושבת שאני אתמקד דווקא בסיכונים. מתרחשת כאן תופעה מאוד מעניינת של עלייה של כמעט 40% בחיבור לאינטרנט בקהילה סגורה תוך שנה. זה אירוע בסדר גודל היסטורי, והוא מאוד מאוד שונה מהתהליך ההדרגתי שעבר העולם המערבי, ובעצם כל העולם, כן, כולל גם מדינות מתפתחות בחיבור לאינטרנט ב-25 השנים האחרונות. תחושת הבטן שלי, ושוב, כתחושת בטן, היא שמדובר בנתוני חסר, בערכת חסר, בגלל לחצים חברתיים שונים. והשאלה שאני רוצה לשים כאן על השולחן היא, מה ניתן ללמוד מתהליכים או מתהליכי הסתגלות לרשת האינטרנט בחברות אחרות על החברה החרדית? אני משערת, נראה תופעות שאנחנו מכירים מעולמות אחרים, אבל כמו שאוהבים לומר, על ספידים. אני רוצה לומר עוד דבר לפני שאני מתחילה, והוא שבאמת תחומי המחקר שלי עוסקים בעיקר במדיניות טכנולוגיה, ואנחנו נמצאים היום במקום שבו ההיכרות עם הסיכונים של הטכנולוגיה לא הייתה בהירה יותר. כלומר, אם האינטרנט החל את חייו מנקודת ראות של מדיניות בפתגם hands off the internet, כן? כאילו מדובר פה במרחב שונה לחלוטין שמדינות לא צריכות לגעת בו, הרי שבשנה, שנתיים האחרונות זה ברור שהספינה שינתה כיוון, והשאלה היא לא האם לעשות איזשהו סוג של הסדרה במרחבים שונים של הרשת, אלא איזו הסדרה צריך לעשות. ולתוך הדבר הזה בעצם נכנס את מהמקום שלי, כן, נכנס את החברה החרדית. אז אני רוצה באמת לדבר על כמה תופעות שאני חושבת שעשויות להיות תופעות חשובות להכרה ולהבנה בהקשר הזה של החיבור לאינטרנט. בראש ובראשונה, אני רואה איזשהו סוג של אופוריה בקרב אנשים שחוקרים את העולם הזה, ושימוש במשפט שלפיו הציבור החרדי ישנה את האינטרנט במקום שהאינטרנט ישנה את הציבור החרדי, וזה בגלל העובדה שאנשים השתמשו בתוכנות סינון. אז אני רוצה לספר לכם סיפור קצרצר, כשחזרנו מארצות הברית לפני למעלה מעשור, אולי 12 שנים כבר, חזרנו עם ילדה בת 12, נכנסנו מיד לתוכנית של אינטרנט רימון, כי היינו הורים אחראים ומיודעים, ואחרי 3 ימים היא באה ובאנגלית הבוסטונאית שלה, היא אמרה, "Mommy, there is something I want to tell you," ושאלתי אותה מה, ואז היא אמרה, "It's called withoutfilters.com." אתם צריכים להניח שאפשר בקלות רבה מאוד לעקוף היום כל מנגנון סינון נראה לעין, ולצאת מנקודת הנחה שאין דבר כזה אינטרנט מסונן. למה הדבר הזה, או מה ההשלכות של הדבר הזה? למשל, אני אתן פה איזשהו סוג של הינט, שלבו בין הלכות ייחוד להלכות אינטרנט. אין דבר כזה אינטרנט עם דלת סגורה לבד, או כל מיני דברים כאלה, אבל לא לסמוך על תוכנות הסינון, זה הדבר הראשון. הדבר השני שאני רוצה להזכיר אותו הוא מה שאנחנו מכנים בספרות Online Disinhibition Effect, או בתרגום שלי לעברית, חוסר עקבות מקוון. הכוונה היא בעצם לכך שבגלל סיבות כמו, אי אפשר לראות אותי, הם לא מכירים אותי, זאת רק בדיחה, אני יושבת מול מקלדת ולא מול פרצוף אמיתי של בן אדם, אנשים מרשים לעצמם לכתוב דברים שהם לא היו אומרים בשיחה פנים אל פנים. והדבר הזה נכון גם לגבי כל תופעות הביוש, השיימינג, הבולינג, כן, האלימות והפוגענות הפסיכולוגית שאנחנו מכירים. זה הולך ונעשה יותר חמור ככל שהפורומים שמשתתפים בהם הם פורומים יותר אנונימיים. אני רוצה לומר שאני לא חושבת שצעירים חרדים יהיו שונים מבני גילם בכל העולם, ואנחנו מהר מאוד נמצא אותם בפורומים האנונימיים, למשל 4chan, 8chan, Gab, Parallel, כל אלה. שם נמצאים האנשים שבאמת לא רוצים שידעו מי הם, ולא רוצים לזייף פרופילים כמו שאלה שמזייפים פרופילים בפייסבוק ובטוויטר עושים. וזה דבר ש
ההשלכות שלו מאוד מאוד קשות, לא רק הפורומים האנונימיים, אלא באמת התופעות האלה של חוסר רכבות מקוון. אנחנו מכירים חרמות, אנחנו מכירים מה קורה כשנכנסים לקבוצות הנגאוט, לקבוצות וואטסאפ, מה קורה לילדים בגיל ההתבגרות בשנים האלה, אלה סיפורים שצריך לשים אליהם לב. הדבר הנוסף, או הסוג השלישי של התופעות שאני חושבת שכדאי לשים אליהם לב, הוא מה שאנחנו מכנים התופעות הפסיכולוגיות, שהן התולדות של השימושים באינטרנט. זה יכול להיות התמכרות לאינטרנט, כמו שהוא, אתם יכולים לראות את זה כאן, זה כבר נמצא בתוך ה-DSM, כלומר בתוך הספר הגדול של הפסיכיאטרים עם כל המחלות הפסיכיאטריות. זה לא דבר חדש, אבל זה דבר שלחברה שאין לה שום רקע, למשל של 70 שנות צפייה בטלוויזיה, הוא עשוי להיות מאוד מאוד משמעותי וחריף, אבל אני לא מדברת רק על התמכרות לאינטרנט בפני עצמה, אלא באמת על תופעות יותר רחבות כיף שנובעות לפעמים מהדרך שבה אינטרנט מוגש לנו, כן? למשל מהאלגוריתמיקה של הרשתות החברתיות. זה יכול להיות מה שמכונה בעגה FOMO, Fear of Missing Out, כן? שכל הזמן אני צריכה להיות שם כי אני מפחדת להפסיד. אנחנו מדברים על התמכרויות לקניות, על התמכרויות לפורנו, בגילאים מאוד צעירים, על קנאה, על כל מיני סוגים של חרדות. אלה דברים שקהילה שעוברת כזה ערעור חייבת לשים אליהם לב. הדבר הנוסף שאני רוצה לדבר עליו, יש לי עוד שניים, הדבר הנוסף שאני רוצה לדבר עליו הוא הסיפור של ירידת האמון בפרופסיונליזם, על ערעור, כן, בשני עינים של סמכות. הדבר שהכי אפשר אולי לתת לו הקבלה זה באמת העולמות שאנחנו מכנים אותם עולמות דוקטור גוגל. העושר של המידע שנגיש לנו הפך את עולם הרפואה על ראשו. הוא גרם לאנשים בעצם ללכת לחפש בעצמם תשובות לשאלות אבחנתיות, שאלות שבעבר דרשו סוג של מומחיות. האם אנחנו עומדים לצפות בתופעות של רבי גוגל? זאת גם שאלה מעניינת. עכשיו, אני לא חושבת שאנשים יחפשו פסקי הלכה ב-SMS, ואני לא חושבת שהם יחפשו פסקי הלכה באינטרנט כדי לערער את הסמכות. אבל בעולם שבו יש הרבה מאוד מידע זמין, בעולם שבו יש הרבה מאוד מקורות מידע, הירידה של הפרופסיונליזם היא הכרחית. אנחנו רואים אותה ביחס לכל המקצועות האחרים. והממסד הרבני בעיניי צריך להיות מודע לדבר הזה. אי אפשר להגיד שהחרדים ישנו את האינטרנט. הכרחית, התהליכים האלה הולכים לקרות, והשאלה היא איך מתייחסים אליהם. הדבר הנוסף והאחרון שאני רוצה להזכיר כאן, הוא ערעור מנגנוני ברור המציאות. אנחנו נמצאים היום בעולם שבו קשה מאוד לברר את האמת. זה לא סתם שאנחנו קוראים לו עולם של פוסט-אמת, כן? יש משבר אמון גדול מאוד ביכולת האישית לברר את המציאות. השקף שאתם רואים כאן הוא שקף בין יומיים, זה שקף של Channel 4 הבריטי, לקוח מתוך סרטון של Channel 4 הבריטי, שבו באמצעות תוכנת בינה מלאכותית שמכונה, בטכנולוגיה שמכונה Deep Fake, המלכה אליזבת מברכת את נתיני הממלכה המאוחדת. אנחנו מדברים באמת על זיופים ברמות שאנחנו לא מכירים, אבל הרבה מעבר לזה, עוד פעם, על היעדר מנגנוני תיווך טובים למציאות, ובשביל אנשים שלא חוו את הטלוויזיה, זאת קפיצה ענקית, רב דורית, שאני חושבת שצריך לשים אליה, צריך לשים אליה לב. אז אני אסכם. האם אפשר לחתור להגיע לידי סיכום, בבקשה? כן, כן, זהו, אני מסכם. אני אסכם אולי בשני דברים. דבר ראשון, באמת צריך להיות מודעים להזדמנויות, ואנחנו עוד בפאנל הזה בטח נדבר על ההזדמנויות, אבל אני אומרת לכם בכל הכנות מבחינתי, לו אני הייתי מנהיגה של חברה חרדית, הייתי מבינה שמדובר פה בשעת חירום. זאת שעת חירום ברמה של הפרט בעיקר, כי אינטרנט זה דבר שעושים בבית, לבד, אבל יהיו לה השלכות רבות עוצמה על החברה החרדית. לדבר היום על השתלבות כלכלית ללא השתלבות תרבותית, במקביל ל-40% עלייה
בשימושי אינטרנט, בעיניי זה מפספס חלק גדול מאוד מהמציאות. מה צריך לעשות? צריך לקדם אוריינות דיגיטלית, להבין את כל התופעות שדיברתי עליהן עכשיו. צריך להבין שההנהגה לרוב נמצאת בצד הלא נכון של המהפכה הדיגיטלית, גם במגזר הכללי, לא רק במגזר החרדי, ולכן אנחנו רואים סימנים מאוד קשים של בורות דיגיטלית וחוסר הבנה, דווקא בצד מי שאמורים לקבל החלטות, ולהבין גם את מהלכי העומק של העולם הדיגיטלי. מה המשמעות של הבטחת מידע? האם אפשר למחוק משהו ששלחתי בוואטסאפ? מה המשמעות של המחיקה הזאת? האם אני צריכה למסור מידע פרטי, כמו שאמרתי קודם, התייחסות לפייק, ולעולמות האלה של מסחור דיגיטלי? הדבר האחרון שכדאי אולי להגיד, כדאי ללמוד גם מתהליכי הסתגלות של קהילות אחרות. ושתי הקהילות האלה במובן הזה כקריאת כיוון, אז באמת ברמה הקצת דבילית, כמובן צריך תמיד לקחת את האמיש, ואת מה שאתם רואים כאן, את הסיפור הזה שאתם רואים כאן עכשיו באנגלית, שאני בטוחה שיש אנשים בקהילות סגורות אחרות שמספרים לעצמם מאוד בחדווה, על זה שכאילו כשהם ירצו, ואם הם רק ירצו, הם יוציאו את האינטרנט מהבית, לא עבד בעולם המערבי, אנשים לא הצליחו להוציא את האינטרנט מהבית, זה מהלך שהוא לרוב מהלך של אל חזור, וכדאי לשים אל הדבר הזה לב, אבל קהילה אחרת שכדאי להסתכל עליה היא באמת הקהילה של הציונות הדתית, ואני רוצה להזכיר פה חבר יקר שכבר לא נמצא איתנו, יעקב דון, זכרונו לברכה, שכתב מחקר ב-2015 על הלגיטימציה לניו מדיה בקהילות של הציונות הדתית, ומה שעולה בצורה מאוד מאוד חזקה מהמחקר הזה, זאת הבורות. הבורות של מקבלי ההחלטות של הממסד הרבני, חוסר ההבנה של המדיום ושל הדברים שהוא מביא איתו. אני לא רוצה להיות מחרבת שמחות ומשביטת הזדמנויות. אני רוצה שתשימו לב לזה שזה מקרה חריג ביותר של העלייה הגדולה הזאת בשימושי האינטרנט, ובלי פוליסי, מכוון היטב לנקודות שהעליתי, המשבר התרבותי הוא רק עניין של זמן. תודה רבה. תודה רבה לך, דוקטור אלטשולר, תודה לך, תהילה, ואני חושב שבסופו של דבר הקהילה החרדית מתייחסת בחשדנות מלכתחילה לאינטרנט, ואולי זה סוג של חבל הצלה. אז באמת תודה, ונעבור כעת לדודי דרור, מנכ״ל חברת אסקריה, חברת המחקר אסקריה, חברה מאוד ייחודית, והפקולטה לניהול במרכז האקדמי לב. דודי יספר לנו על השינויים בשימוש בדיגיטל במגזר החרדי, בין המהפכה או סוג של הסתגלות. אני בטוח שנוכל להבין ולהכיר לא מעט, בזכות הסקרים המאוד מעמיקים, הרחבים והעדכניים שאתם עורכים, בתוך תוככי הציבור החרדי. בבקשה, דודי, 10 דקות, לא יותר. יופי, תודה רבה, אסף, ושלום לכולם. כמו שאסף ככה הקדים, אני מנכ"ל של חברת המחקר אסקריה, חברה שמתמחה במחקר באוכלוסייה החרדית. אנחנו מבצעים מחקרים במגזר העסקי, גם לגופי מחקר, כמו הבמה המכובדת שאנחנו נמצאים כאן היום. בדקות הקרובות אני אציג נתונים מסקר שערכנו ביולי לאחר הסגר הראשון, הסקר שעסק בשימוש באינטרנט, שכבר ציטטו אותו כאן, בין היתר תהילה ועוד. הסקר עסק בשימוש באינטרנט במובייל, במחשב הביתי, וחקרנו את הנושא לעומק באוכלוסייה החרדית. חשוב לציין שבסיס הסקר הוזמן על ידי חברות עסקיות, אנחנו באסקריה הוספנו על זה עוד נדבך של שאלות, שהן בעצם מה שאנחנו מציגים כאן. תראות הדגימה עמדה על 3.5%. אני משתף את הנתונים, רק חשוב לי להגיד מילה על חשיבות הנושא. אני אדבר קצת יותר בקול. חשוב, לפני שנציג את הנתונים, אני אגיד מילה על חשיבות הנושא. ברמה המיידית מדובר באמת בחיסכון במשאבים, בנקים, משרדי ממשלה, פתיחת תחרות במשק, וברמה העקיפה, חשיפה למידע, יש לה משמעות מאוד גדולה במובנים של השכלה, תעסוקה מחוץ לקהילה ועוד. לפני שאני ממש מציג את הנתון הראשון, אני רוצה לספר על חבר שלי, קוראים שמו אברהם, הוא גר במודיעין עילית, ואשתו עובדת בהייטק. מתחילת הסגר הראשון, כ-90% מהחברה עברו לעבודה מהבית. הוא עמד בפני התלבטות קשה, אני זוכר את ההתלבטות, את רגע ההתלבטות, שמצד אחד חינוך הילדים, הוא לא הכניס עד אז אינטרנט הביתה, גם מחשב היה להם די חדש, מצד שני זה עניין שזה עבודה, ההתלבטות הייתה קשה ו...
ולקח לו זמן להקל, בסופו של דבר הוא רכש נטסטיק, זה בעצם חיבור במודם סלולרי, שלא כולם מכירים, זה מה שפעם אנשי עסקים היו לוקחים לדרך, ובאמצעות המכשיר הזה הוא משתמש באינטרנט באופן די ארעי. האם הוא ימשיך להשתמש באינטרנט גם אחרי הקורונה? תהילה, את אמרת, וגם אני יכול די לנבא שלדעתנו הוא כן ימשיך, ויהיה די קשה לעצור את השימוש באינטרנט. אני רוצה, נפתח רגע בנתון הראשון, נתון של הגידול, שזה הנתון שהכי עניין אותנו, אנחנו רואים שבשלוש השנים האחרונות, המספר המחוברים לאינטרנט, אני מדבר על חיבור ביתי, אני כבר אפריד ואבדיל בין חיבור ביתי לשימוש באינטרנט, מספר המחוברים הכפיל את עצמו, כשאנחנו רואים קצב גידול של כ-18%, 19%, כשהפעם בשנה האחרונה 39% גידול במחוברים לאינטרנט הביתי. כחצי מתוכם זה גידול שמוסבר על ידי הקורונה, כלומר זה לא איזשהו ניתוח שלנו, פשוט שאלנו את האנשים, האם התחברת בעקבות משבר הקורונה לאינטרנט. כמו שאמרתי, יש הבדל בין חיבור לשימוש, אגב, כשאנחנו מדברים על חיבור, אנחנו מדברים על משקי בית, מדובר בקירוב על 11,600 משקי בית שהתחברו לקורונה, שהתחברו לאינטרנט בעקבות הקורונה, כשנדבר על שימוש, נדבר במובנים של נפש, ולא של משקי בית, ואפשר לראות באמת את הנתונים, יש לנו את 44% שמחוברים לאינטרנט, ובסך הכל כמשתמשים יש לנו כ-66% שעושים שימוש באינטרנט. בהמשך אני אפרט קצת על מייל בלבד ועל רמות צינון. מה שחשוב בשימוש באינטרנט זה כמובן גם כאלו שלא מכניסים את המחשב הביתה, יכול להיות שמשתמשים מהעבודה, אצל קרובי משפחה, מקומות ציבוריים, יש מקומות שדומה לקפה אינטרנט, שיש חנויות מרחבים שממש אפשר להיכנס ולהשתמש באינטרנט, בכל עיר חרדית אפשר לראות מספר חברות שכבר מפעילות דבר כזה. כשאנחנו מדברים על חיבור ושימוש בכלל באוכלוסייה החרדית, דבר ראשון שחשוב להדגיש, שזו תמונה כללית, אבל המגזר החרדי אינו מקשה אחת, כולל בעצם 50 גוונים של שחור, אפשר לומר, הציבור הליטאי, אנחנו יכולים לראות שהוא ציבור שהוא חשוף ביותר, כ-56% מחוברים לאינטרנט, שימו לב אבל לפער ולהבדל בינו לבין החסידים, נלך לצד הקיצון השני, הזרם החסידי הוא הפחות מחובר מביניהם, את חב"ד לא מציגים כאן, זה בסך הכל זה פלח יחסית קטן. הפערים מוסברים בתרבויות שונות, בתת-תרבויות שונות נקרא לזה, אם מדברים על תרבויות שונות בכלל בישראל, על אופי שונה של האוכלוסייה, ואפשר לדבר גם בין היתר, עוד נקודה למחשבה שאפשר להעלות כאן, בציבור החרדי נשים עובדות בעבודה גם שהן מחוץ לקהילה, ויש עוד תהליכים של מודרנה, אפשר נקרא לזה כך, לעומת הציבור החסידי שהוא יותר שמרן בהקשר הזה. אז כשנדבר על נתונים, תמיד ננסה לצלול ולהבין בדיוק את הפילוחים, את ההתפלגויות בנושא הזה. אם נדבר קצת על אופני השימוש של האוכלוסייה החרדית, נראה שוני מהותי בין השימוש של האוכלוסייה הכללית בישראל לבין האוכלוסייה החרדית. השוני הוא מגיע בעיקר בשימוש פונקציונלי למול שימוש של בילוי ופנאי. אפשר לראות כמובן את המייל מקום ראשון, שזה מן הסתם זהה בכולם, אבל אתרים חיוניים כמו בנקים, משרדי ממשלה, דואר או כל דבר אחר, תופס מקום גבוה ונראה ממש בתחתית את התוכניות, הסרטים ותוכניות, משחקים ברשת ודברים כאלו. כאן זה היה כשהזום נכנס ואנחנו, הזום נמצא כאן כבר כמובן הרבה יותר גבוה וגם בו הייתה קפיצה משמעותית מאוד. והנושא הבא, הנתון הבא שאני רוצה להציג, אני ככה רץ כדי לתפוס את 10 דקות שלי, ממחיש בעצם את העובדה שהאוכלוסייה החרדית מתאימה את האינטרנט כן לצרכיה, אפרופו מה שנאמר קודם, אי אפשר עד הסוף, אבל הסינון זה חלק מאוד מאוד משמעותי. אני אקריא רגע את הנתונים שאנחנו רואים כאן, השימוש במייל בלבד הוא כ-10%, 35% יש להם גישה לאתרים חיוניים בלבד, כלומר אתרי חדשות חרדים הם לא חשופים, לאחר מכן סינון אתרים שאינם תואמים את אורח החיים התורני ומטה מבחינת הסינון. יש לכך משמעות מבחינה פרסומית, גם כשאנחנו מדברים על האחוז של החרדים שנמצאים באינטרנט, זה עדיין לא, זה לא נכון בדיוק לדבר ולהגיד, אנחנו מפרסמים באינטרנט, נגיע לכזה אחוז מהאוכלוסייה, זה לא תמיד ולא מדויק, ואגב, כשאנחנו מבצעים בסקרי מחקרים באינטרנט, אנחנו פועלים מול כל חברות הסינון לפתוח את הלינקים לסקרים, במידה ועושים את זה באופן דיגיטלי.
בהמשך לסיפור בתחילת דבריי על הנטסטיק, אני רוצה קצת להרחיב על זה מעט. נטסטיק, כמו שאמרתי, זה כמו התקן USB שמחברים למחשב וככה שולטים באינטרנט. מתוך המחוברים לאינטרנט בסך הכל, כ-23% מחוברים באמצעות הנטסטיק. וכשאנחנו שואלים ומנסים להבין מה הסיבה לכך, וזה זול משמעותית, זול ביותר מחצי במחיר, אנחנו מוצאים שהזול זו הסיבה השנייה, והיא מחברת את הנגישות ואת רמת הסינון, נגיע ל-45% שבוחרים, יש עוד סיבות שלא נכנסו לכאן, אבל אלו המשמעותיות, נראה שהרצון לשלוט בשימוש באינטרנט, בשימוש של הילדים באינטרנט, גם בנגישות שלי עצמי, אני לא רוצה שלי תהיה כל הזמן גישה, שלא יהיה מחשב פתוח מול העיניים, זו הסיבה המשמעותית ביותר, ורק אחריה בעצם מגיעות הסיבות האחרות. וצללתי ככה ממש לתוך הנושאים, אז אם נסתכל מה קרה בקורונה ואיפה השינוי הזה חל, אנחנו יכולים להדגיש, לדבר בוודאות על כך שהוא קרה בתוך האוכלוסייה השמרנית, וזה באמת הגיוני, האוכלוסייה היותר מודרנית, פחות שמרנית, כבר הייתה מחוברת, כבר הייתה שם, האוכלוסייה השמרנית, אחד הסימנים המשמעותיים ביותר, זה באמת אותו נטסטיק שדיברנו עליו, שימו לב שבצד שמאל של הגרף אנחנו יכולים לראות את היחס הכללי בין חיבור דרך ספק אינטרנט ביתי לבין חיבור בנטסטיק, זה יחס של 23-77%, ובתקופת הקורונה חסרים פה עוד אחוזים של חיבורים אחרים בקטנה, אנחנו יכולים לראות שזה כמעט חצי-חצי, ובאמת גם כשאנחנו מאפיינים, ואני לא מציג פה את הנתונים שאנחנו צוללים לאופי האוכלוסייה, אוכלוסייה שמרנית יותר, אוכלוסייה חסידית שנכנסה לכאן, ואנחנו יכולים לראות שבאמת האוכלוסייה השמרנית נכנסת לאינטרנט, אבל כאמור, בוחרת את הדרך, בוחרת את היקף השימוש שהיא רוצה לעשות בו, ואת רמות הסינון. והיא נגיע לשאלת מיליון הדולר, האם זה יישאר, אז ככה הנתונים שלנו מראים, כשאנחנו שואלים את כל המחוברים, האם תרצה להמשיך להיות מחובר לאינטרנט, אנחנו רואים ש-91% השיבו שכן, והמעד, ה-9% שהשיבו שלא, אנחנו שאלנו אותם על הסיבות לכך, אפשר לראות שהשיקול המשמעותי יותר, זה גם שיקולים דתיים, רוחניים, שאפשר, כמו שאפשר לראות, ירידה ברוחניות, השפעה שלילית על הילדים, רק לאחר מכן שיקולי מקובלות חברתית ועלות מגיעים לכאן. תראו, נשאר לי עוד דקה, אני באמת רוצה, זה הסיכום שלנו, איך שאנחנו רואים את התמונה, אנחנו לא, כמובן שלאינטרנט יהיו השפעות, והן לא מעט השפעות, אבל אנחנו רואים באמת שיש את השינוי, והאוכלוסייה החרדית מאמצת את האינטרנט, במידה הולכת וגוברת, וכמובן שהקורונה הייתה קטליזטור משמעותי לסיפור הזה, אבל כשנדבר על שינויים שקרו, האם חברה חרדית השתנתה, התשובה מהמבט שלנו היא שלא, האוכלוסייה החרדית לא השתנתה, אלא יותר התאימה את האינטרנט, כמובן שתהיה לכך השפעה לא מועטה בכל הדברים המרתקים שנאמרו עד עכשיו. זה, אני רוצה לציין שעכשיו בנובמבר עשינו סקר נוסף, ראינו עוד אחוז בגדילה, אנחנו בקירוב של לא 44%, אנחנו כבר כ-46-47%, זה נתונים שאנחנו נמצא בהמשך ונספר עליהם. תודה רבה על ההזנה, דייקתי ב10 דקות. תודה רבה לך דודי על הדברים המאלפים ועל הנתונים והרזולוציות הכי גבוהות שאפשר. אני חייב לומר ולציין בקצרה ממש שיש לא מעט אנשי מחקר שלא מסכימים עם דברי הסיכום שלך, בעצם שמתייחסים לכך שהאינטרנט והחדירה של התכנים הללו לעולם החרדי הם אחד מהקטליזטורים המרכזיים ביותר בתהליכי השינוי החברתיים, הערכיים והתרבותיים בקהילות חרדיות שונות. אבל עכשיו נעבור לזאב סקלר, שותף ומנכ״ל בחברת טלם, שספר לנו למעשה על התפשטות הדיגיטל בזירות הידע, למעשה משבר הקורונה פתח הזדמנות לאנשים רבים מאוד בציבור החרדי להשלים פערי השכלה וידע ומידע בצורה קלה, נוחה וגמישה בדלת אמות, ובעצם זה הפסק לה, יספר לנו על התהליכים, על הפיתוחים שנעשו בשנה האחרונה כדי להנגיש תכנים וידע לעולם החרדי. בבקשה, זאב, 10 דקות בדיוק. טוב, שלום וברכה ותודה אסף. רוצה לומר קודם כל תודה ללי ורחלי על ה... היה לי פעם חמישית כבר שזה קורה, ואמרתי אותי פעם נוספת, הייתי פה כמעט כל היום, וזה הרבה מאוד תובנות, והדיון הזה, וכל כך הרבה אנשים שנמצאים ביחד ומדברים, וכל אחד עם התובנות שלו, זה לא ספק, יש פה הרבה מאוד דברים
שניקח מפה להמשך העבודה שלנו. אז הכותרת של המושב היא הייתה הזדמנויות, בית המגפה, חרדים באים לדיגיטל, ויש את ההזדמנויות המובנות מאליו שדיברו פה, גם הזדמנויות עסוקתיות, כמובן גם עסקיות, הרבה מאוד הזדמנויות שנכנסו תוך כדי. אבל אני רוצה להתמקד עכשיו, כמו שאסף אמר, דווקא בנושא של ההתפתחות לתוך מרחבי הידע, הידע, ההשכלה והפתח המאוד גדול שנוצר פה בתקופת הקורונה, לעשות שינוי מאוד משמעותי בתחום הזה. צריך אבל להקדים קודם כל ולומר, למידה דיגיטלית בציבור הכללי בכל העולם, זה דבר שעוד לא מפוצח לגמרי, הוא קורה בממדים מאוד, עדיין מנסים עדיין לפצח איך עושים את זה בצורה נכונה, אין עדיין איזשהו מודל שצליח בצורה מלאה, מדברים על אחוזים מאוד מאוד קטנים של אנשים שבאמת מצליחים לשרוט הלמידה המקוונת. אז אם כך בציבור הכללי, בציבור החרדי עד היום בכלל לא הייתה שום למידה דיגיטלית שהיא במובן הזה שהיא למידה רק דיגיטלית. היו בשוליים, יש את האוניברסיטה הפתוחה, שיש לה 2,500 תלמידים במגזר החרדי, זה מספר לא מועט, אבל אותם 2,500 תלמידים שלמדו באמצעות האינטרנט למידה דיגיטלית אמיתית, אבל צריך לזכור, בסופו של דבר זו פלטפורמה שהיא לא חרדית, היא כללית, החרדים משתתפים בה פלח מאוד מסוים, שיש לו צורך להגיע ללימודים, להשכלה גבוהה. אבל כלי ככלי דיגיטלי לא היה. מה כן היה? אפשר להביא כדוגמה את אוצר החוכמה, דווקא בקצה החרדי היותר תורני נקרא לו, יותר הדוק, היה את אוצר החוכמה. אוצר החוכמה, למי שלא מכיר, זה סוג של ספרייה מקוונת, שבה נסרקו עשרות אלפי, למעלה מ-100 אלף ספרים תורניים, שאותם, בהתחלה זה עבד בצורה של ארדיסק, היו רוכשים את זה, זה היה מגיע הביתה, ואז על תוכנה מסוימת היו עובדים גדולים משם מידע וידע, ולאחר מכן זה עבר לפלטפורמה אינטרנטית, במקביל כמובן לזה, ולצד הפלטפורמה האינטרנטית שבה בסופו של דבר זה סוג של ספרייה דיגיטלית, יש שם ספרייה מקוונת, יש שם גם פורום של למידת עמיתים, והרבה מאוד דברים כאלה. אגב, בתקופת הקורונה הם גם הודיעו גם על פתיחה של המוצר הזה לקהל הרחב בחינם ללא עלות, אבל עדיין זה לא היה למידה דיגיטלית במובן של פלטפורמה שבה אתה יושב ולומד, זה היה איזשהו כלי משלים לדליית ידע, באופן מעניין הוא דווקא היה לציבור היותר שמרני ויותר עדוק נקרא לזה. כשהתחילה הקורונה, כמו שדובר פה, הציבור החרדי בתקופה הראשונה היה באיזשהו סוג של מבוכה, בעוד שכל הלמידה בציבור הכללי ובעולם עבר מהר מאוד לרשת, עבר מהר מאוד לרשת כי הייתה נגישות מאוד קל, במגזר החרדי גם לא הייתה נגישות לחלקם לאינטרנט, לחלקם הגדול גם לא למחשבים, לא הייתה למוסדות, לא הייתה אפשרות בכלל, בכלל לא היה כיוון כזה לנגישות למרחב האינטרנטי, אבל יותר מהכל, גם לא הייתה הסכמה בכלל, זאת אומרת זה אפילו לא דובר ברמה של ההנהגה התורנית שהסכימה לדבר הזה, שהתחברו ללמידה מרחוק. ולכן נמצאו כל מיני פתרונות ביניים, כמו מרחב קולי, שכל חרדי שהורה פה ילדים, יש לי ארבעה ילדים, אני חוויתי את זה מקרוב, את התסכול הזה, זה לא עבד, המרחב הקולי, זאת אומרת, למידה באמצעות הטלפון, לא עבד ולא הלך, ואז נוצר איזושהי הזדמנות. עכשיו, לצד זה, הייתה התחברות מסיבית לאינטרנט. ההתחברות המסיבית לאינטרנט, זו עובדה קיימת, ראינו את זה קודם גם בנתונים של דודי, אבל זו עובדה קיימת, אנחנו ראינו את זה גם בשטח, הרגשנו את ההתחברות הזו, אבל כדי להבין את ההשפעה של ההתחברות הזו, גם על תהליכים לימודיים וגם על תהליכים אחרים, אז צריך להבין את הרצף החרדי, אם נקרא לזה רצף שבו יש בקצה אחד סקאלה, שבצד אחד נמצאים אלו שתמיד הכריזו, אין מה לדבר, האינטרנט הוא כלי אסור, פסול, אנחנו עולם לא יהיה חלק ממנו, לבין הצד השני שאמר, היה בדעה שאנחנו יודעים שהכלי הזה קיים וצריך לדעת לחיות יחד איתו. ועל הרצף הזה, על הסקאלה הזו, היו הרבה מאוד סוגים, היו אנשים שעליהם, שהיו להם אינטרנט צורכי עבודה, ורק מחוץ לבית, היה את אלה שהיה להם אינטרנט בבית, אבל לא הרשו ילדים לגשת אליו וכו'. ומה שקרה בתקופת הקורונה, זה שכל הרצף נכנס להעצה, העצה מאוד מאוד משמעותית, שהשפיעה בצורה מאוד דרמטית על המערכת, וכולם, העצה הלכה יותר לכיוון של המקלים יותר נקרא לזה, הצד הפחות שמרן, כשראינו אפילו רבנים, בכירים אפילו, שישבו והעבירו שיעורים באמצעות הזום, הייתה קבוצת וואטסאפ שהייתי חבר בה, שבה העלו מדי יום, שיעורים תורניים אני מדבר עוד, שיעורים תורניים שעלו מדי יום, ודיברו, מדי יום, פה יש זום, פה יש זום, אבל לצד זה צריך לומר, למרות התזוזה,
עדיין התזוזה היא לא הייתה לכיוון האפשרות של למידה מרחוק, גם במקרים בודדים שבו הייתה איזושהי כיתה בסמינר שהלכו לשאול, אולי בכל זאת יש להם איזה מבחן חשוב וזה, גם אז לא הייתה שום אפשרות ללמוד בזום. אז חייבים לומר, למרות שהשינוי היה מאוד דרמטי והוא מאוד ניכר, עדיין הוא לא השפיע על הסיפור הזה. אבל מה כן? הקורונה נכנסה הביתה. דיברנו על זה פה, שני הדוברים לפניי הזכירו את זה, כשאינטרנט נכנס הביתה, להוציא אותו, יהיה סיפור מאוד מאוד קשה, ועם טוב בא יחד הזדמנויות. איך שהתחיל כל האירוע הזה, איך שפרצה המגפה, אני אישית, השתתפתי בהרבה מאוד דיונים, והרבה מאוד מחשבות שהיו על מיזמים חדשים שיכולים לקום, יכולים לאפשר פתרון לדבר, יכולים לאפשר איזושהי הזדמנות להיכנס עם דבר הזה. ואחד הדברים ששמנו לב תוך כדי, מספרים שאומרים, הראיתי את זה מחקר של אוניברסיטת בר אילן, שמדבר על זה שבשבטים באפריקה היו מקומות שבהם דילגו בכמה שלבים על העולם המערבי, למשל בסלולר. לא התחברות, דילגו על החיבור הקווי, בגלל שלא הייתה אפשרות להתחיל עכשיו לעשות חיבור קווי, דילגו ישר לחיבור הסלולרי, וכמעט כולם היה שם החיבור סלולרי, או באמצעות או תשלומים. תשלומים, אפשרות לשלם באמצעות הטלפון הנייד, הרבה יותר מפותח בקרב שבטים מסוימים באפריקה, בקרב העולם, מאשר בעולם המערבי. בגלל שלא הייתה שם אפשרות לפתח מערכת בנקאות מסודרת, הפלאפון נתן מענה מאוד, מאוד ייחודי, והוא סיפק להם את המענה, ולכן הזניק אותם קדימה. נוצרה פה אפשרות במגזר החרדי, לפתח את נושא הלמידה המקוונת בתחומי בסיס ובתחומים אחרים, בצורה שהיא הרבה יותר, היא תפעילו את הכופלו את המציבור הכללי, כי הציבור הכללי בצורה שלא יעבור לשם. פה אפשר לפתח דברים שישארו לטווח ארוך. ולמה אני מתכוון? עד היום, אם חרדי רצה לעשות את הצד הזה ולהצטרף ללימודים לצורך העניין, לרכוש השכלה גבוהה או לרכוש הכנה לקראת השכלה גבוהה, מקצועות ליבה, משהו. כדי לעשות את זה, הוא היה צריך לצאת מתוך המרחב שבו הוא חי היום. לצאת מתוך הקהילה, זה לא אומר רק במובן שאני צריך לעזוב את הכולל. גם עצם האמירה, אני עכשיו לומד במכינה קדם אקדמית, אני עשיתי צעד כלשהו, הוא איפשהו, איזשהו צעד החוצה הוא עשה. צעד החוצה מהמיינסטרים, מהשיח, וזה לא משנה איך נקרא לזה. הפלטפורמות הדיגיטליות מאפשרות לנו לאפשר לאנשים לדחות את ההחלטה הזו עוד קצת. הן מאפשרות לנו לתת להם אפשרות שהוא ימשיך בשגרת היום שלו. זה לא משנה אם הוא בכולל או אפילו הוא עובד, אבל עדיין לא לקבל את ההחלטה המשמעותית הזו שבה הוא אומר, אני יצאתי ללמוד מכינה קדם אקדמית, אני משלים ידע, אני רוכש השכלה, אני רוכש הכשרה, אלא הוא יכול בערב, 3-4 שעות, בשעות הערב, לעשות ושבת וללמוד ללמוד את המקצועות האלו. עכשיו, כדי שזה יתאפשר, וכדי שנוכל לתת מענה אמיתי, שהוא לא רק לאותם אנשים שבכל מקרה גם עד היום הלכו, אלא אנחנו רוצים לתת מענה שהוא ייחודי לאנשים שהם מתוך המיינסטרים, על הציר, שמקודם דיברנו, יותר קרובים לחלק השמרני יותר, כדי שנוכל באמת לעשות את זה. יש שלושה מאפיינים מאוד מובהקים שצריכים לעמוד על זה כדי שזה יקרה. האחד הוא, דבר ראשון, וזה הברור מאליו, שפה חרדית. שפה חרדית זה לא רק אומר לבוא ולהגיד, לא להגיד מילים גסות, או לדבר, או לא להגיד טלוויזיה. שפה חרדית זה גם אומר שהדוגמה שאני מביא בשיעור היא לא דוגמה של טיול לחול, כי יש חלק מההורים שלא ירצו שילדים שהם יקבלו מושגים שהם שונים מהווי החיים שמוצא להרגיל את הילדים שלי. זאת אומרת שאני לא מדבר על טיולים לחול, אני לא מדבר על כל מיני סגנונות והווי, אני לא מדבר על ינואר ופברואר, אני מדבר על שבט אדר וכו' וכו'. אז זה שפה חרדית, זה דבר ראשון שהוא מאוד קריטי. דבר שני שהוא מאוד דרמטי, זה שיטת פדגוגיה. יש איזושהי תחושה לפעמים כשלוקחים מערכת פלטפורמה דיגיטלית, אומרים, בואו אנחנו ניקח את המערכות הקיימות ונעשה להם התאמה למגזר החרדי, נצנזר פה, נוריד שם ונעשה את זה, אבל זה לא עובד ככה. המערכות החרדיות, המערכת הפדגוגית, החשיבה הפדגוגית החרדית, היא חשיבה שונה ואחרת, ולכן צריך להתאים את זה ברמת הפדגוגיה הבסיסית. והדבר השלישי, זה שזה חייב להיות, כמובן, זה חייב להיות בצורה שהיא תוכל להיכנס גם לתוך החברה החרדית עצמה, זאת אומרת שזה צריך להיות בצורה מאוד מקצועית, אבל גם מותמת שכל הסינונים הכי זה יכניסו אותה. אז לאן כל זה הולך? אני רואה שתם לי כבר הזמן, אז אני אגיד בקצרה, לאן כל זה הולך? מוקדם מאוד לדעת. מוקדם מאוד להגיד לאן כל זה הולך. אנחנו רק בתחילה של התהליך. אני כן יכול לומר שהפלטפורמות שיצאו במהלך התקופה הזו, כל מיני פלטפורמות שונות כמו אשכולות ומיזמים אחרים, זכו להצלחה מאוד מאוד גדולה, אבל כדי שההצלחה הזאת תימשך, חייבים להמשיך ולשחק בתוך הכללים הקיימים, לשמור על זה, להיזהר מאוד, להקפיד על הכללים
להיזהר לא להיות, לא לנסות לשנות את השיח. אני אהבתי את מה שרוני נומה אמר היום, שצריך להתייחס לזה ככלי עבודה לשינויים אלו, ולא כזה. זאת אומרת, אנחנו צריכים להבין שזה כלי עבודה שונים, ולא שיש פה איזושהי מתודולוגיה וחברה שונה, אלא כלי עבודה, פה אנחנו צריכים לעבוד בצורה כזו. אז אני מאוד אופטימי סביב זה, ואני מקווה שגם אתן. תודה. תודה רבה לזאב. אני חייב רק לומר במחצי משפט שזאב בעצם מצטנע, אבל חלק אחת הפלטפורמות הכי מתקדמות שקיימות היום בשוק לצורך רכישת ידע מקוון, פותחה על ידי זאב ושותפיו, ביניהם רחלי אבן בוים. אז תודה לכל הדוברים. יש לנו שאלה, יש לנו שני אורחים. סליחה שהתחלתי, שאני לא צריך להתקן אותך. יש לנו שני אורחים, בצלאל כהן ואסתר סלומון, בסדר? בבקשה. כמה זמן לכל דובר? לא, שאלה קצרה, אנחנו כבר בזמן פציעות, זו שאלה קצרה, וסבב של כולם בסוף, כל אחד שלו. יופי, אז בצלאל, בבקשה, בוא נתחיל איתך, בצלאל כהן, הרב בצלאל כהן. צהריים טובים, תודה באמת על ההרצאות המרתקות. השאלה שמעניינת אותי, גם בעקבות הדברים של תהילה, וגם הממצאים של דודי, זה לגבי ההבדלים בין הדור הצעיר לדור המבוגר. כי מטבע הדברים אנחנו תמיד יודעים שגם הדור הצעיר הוא זה שנכנס יותר לאינטרנט, אבל גם כל הסכנות שתהילה דיברה עליהם, אני חושב שהם נוגעים כמובן הרבה יותר לדור הצעיר. אני כראש ישיבה תיכונית במשך 7 שנים חוויתי הרבה את האתגר הגדול כשבני נוער מגיעים לאינטרנט בלי הכנה, בפרט שזה בני נוער, זה לא מחשב ביתי, אלא זה בדרך כלל יהיה סמארטפון. לכן בעיקר מעניין אותי בנוגע לממצאים של אסקריה, לנתח את ההבדלים לפי שכבות גיל, והלוואי שהייתי יכול להצטרף לאופטימיות של זאב, אבל אני חושב שזה בני נוער תהילה תיארה הרבה יותר את החשש. אני אענה על הדברים. תודה לך, לרב בצלאל. אסתר, שאלה קצרה ממך, ואז נבקש את התגובות ברצף משלושת הדוברים, בקיצור נמרץ. אוקיי, אז תודה לרחלי ולי ש... לא שומעים אותי? אם אפשר להיות יותר יציבים עם המצלמה ולדבר בקול רם. אז תודה רבה ללי ולרחלי על הכנס המרתק, אני הצטרפתי מהבוקר ובאמת כל מילה וחשוב מאוד. רציתי לשאול את דודי לגבי המחקר שלו שהוא באמת מרתק וגם לבקש שישלח אותו אם הוא יכול, גם על הדרך שבהם הגעתם לכל האנשים שלכאורה לא מחוברים בדרך סטנדרטית, וגם להמשיך את השאלה שהרב בצלאל שאל, באמת אני רואה את הסכנות במקום הזה של האינטרנט, וזאב מצייר ככה תמונה מאוד אופטימית על אלפי תלמידים שהולכים להצטרף, ואני רואה בזה חשש גדול, הילד שלי לומד דרך הזום, וזה מפחיד, אני רואה אותו עובר למשחקים, עובר לדברים אחרים, ובאמת איך מתמודדים עם החששות, כמו שתהילה תיארה מקודם ואחרים, אז איך מתמודדים עם הסכנות שתמונות באינטרנט. תודה רבה לך, אסתר. בואו נתחיל ברצף התשובות, נתחיל לפי הסדר. תהילה, דודי, ולאחר מכן זאב. תהילה, בקצרה רק, בבקשה. אוקיי, אז תודה רבה על השאלות. אני רוצה לחלק את התשובה שלי לשניים. נכון שעל פניו נדמה שהקהילה הפגיעה ביותר היא קהילת בני הנוער, הילדים מגיל 8 שמתחילים להשתמש בזום ונחשפים לאינטרנט והלאה. הדרך לטפל בזה היא כפולה. ראשית, צריך באמת מאוד מאוד לקדם את האוריינות של הילדים בעצמם, והדבר השני הוא לקדם את האוריינות של ההורים של הילדים האלה. הזכרתי קודם אפשרות אחת, למשל, מתחת לגיל מסוים, ילד לא משתמש באינטרנט עם דלת סגורה, או כל מיני דברים מהסוג הזה. צריך להסביר להם את המושג של תורפנות באינטרנט, תדעו לכם שזה גם כן דבר שעשוי לקרות, הרבה ילדים עכשיו חשופים לאינטרנט, והתורפים בחוץ. אבל אני רוצה להגיד פה עוד משהו, וזה לגבי השאלה של בצלאל, אתם יודעים שיש מחקר אחד שאני גם הייתי מעורבת בו, אבל יש עוד כאלה, שבדקו מה המנבא הטוב ביותר להפצת פייק ניוז,
סליחה שאני לוקחת את זה שנייה לכאן, והמנבא הוא לא השכלה והוא לא דעה פוליטית, הוא גיל. מבוגרים מפיצים פייק ניוז הרבה יותר מאשר ילדים, והאוכלוסייה הפגיעה ביותר זאת האוכלוסייה של בני ה-50 ומעלה. אז אפשר ונכון אולי לדבר על הילדים, מערכת החינוך יכולה להתגייס כדי לטפל בעולם של האוריינות הדיגיטלית שלהם, אבל האוכלוסיות החשופות, וזה נכון לדעתי גם לגבי החברה החרדית, הם המבוגרים, אלה שיכנסו עכשיו לאינטרנט, שלא מקבלים שום הדרכה, שלא נמצאים בתוך שום מסגרת שמסוגלת לתת להם את כללי ההבנה הבסיסי, מה המשמעויות של מקורות המידע, של התיווך, של הסכנות, של הפרטיות שלהם, כל מיני דברים מהסוג שהזכרתי קודם, ולכן אני חושבת שהמונח שעת חירום הוא לא מונח מוגזם, מדובר פה במשהו שלחלוטין לא נוגע אך ורק לבני הנוער. תודה. תודה. תודה לך תהילה, אני חייב להשחיל משפט, חצי משפט. פה צריך לשים לב גם לתופעות של הנשירה ושוליות, נוער חרדי בסיכון, וזה מחזיר אותי להערה או לשאלה או לחשש של אסתר מביאה כאן, ולגבי ההתרחבות של התופעה הזאת בשנים האחרונות, ובוודאי בשנה האחרונה. דודי, בבקשה, במה שלך, 2 דקות, לא יותר. כן, תודה. אז ראשית לשאלתכם, אני משתף רגע שקף אחד, רק להציג לכם את התפלגות הגילאים בסקר שלנו, תוכלו לראות את שכבות הגיל באוכלוסייה שהשיבו לסקר, מדובר על 770, אני לא מציג עכשיו עוד את נתוני המדגם, אבל המדגם היה מייצג מבחינת גילאים, זרמים, גם מבחינת אברכים, כלומר בדקנו שאנחנו משקפים בסקר שלנו 90,000 בתי אב של משפחות של אברכים, כששאלנו גם את האישה על עיסוק הגבר. אז גם מבוגרים היו כאן, זה לגבי המדגם עצמו. ולשאלה, אנחנו באמת רואים שהשינוי המשמעותי חל בקרב צעירים, בקרב מבוגרים יש סוגיות שהן החרדיות נקרא להן, הן תמיד גם סוגיות של גיל, זה דור המאגרים הדיגיטליים ואנחנו יודעים את זה. שזה גם באוכלוסייה החרדית יש קושי כפול, את השוני המהותי שאנחנו ראינו בקרב הצעירים השמרנים, בקרב הגילאים היותר צעירים, וזה די, זו הייתה גם השערה, אז זה די התאים לזה. אגב, רק אסתר לבקשתך, הסקר שלנו יפורסם גם בשנתון של 2020 המקסים, שכאן במכון הישראלי מוציאים, ובאמת ברכות על הכנס המקסים הזה. תודה רבה. זאב, התייחסותך בבקשה. טוב, קודם כל, האופטימיות שלי שהיא נגעה בעיקר לכל מה שקשור למרחבי הידע הדיגיטליים שעליהם דיברתי, שיש הענות ונראה שיש פה איזושהי תחילה של פתרון לבעיה מסוימת, לא פתרון כולל הלוואי והיינו שם, אבל איזושהי התחלה של עוד מענה שהוא מסתבר שהסקייל שלו הוא מאוד גדול. אבל זה הייתה האופטימיות שלי. לצד זה, אני חייב להגיד שכל מילה שטליה אמרה בתחילת הדרך, וקשבתי לה בקשב רב, זה נושא שהוא מאוד מדהיג. וזה נושא שמאוד מדהיג, כי אני נסח את זה בזהירות, אצלנו בחברה יש איזושהי, אנחנו תמיד אוהבים להגיב לדברים בדיעבד, ואחרי שנעשה, אז אנחנו מצטרפים לסיפור. ואני רוצה לומר שהדברים שחשבתי, שדווקא החלק שלנו, כאנשים שפועלים באזורים האלו ונמצאים שם, זה לפתח את המענה הזה של האפשרות למוגנות דיגיטלית. כי בסופו של דבר, אם אנחנו לא נעשה את זה, לא נראה שמישהו אחר יתעורר ויעשה את זה, אני לא רואה שמחר מכניסים לחיידרים שיעור על אוריינות דיגיטלית, אז אנחנו יודעים שזה לא יקרה. אין ספק שיש פה הרבה מאוד חשש, צריך מאוד להיזהר. האפשרות של אינטרנט מסונן היום בידי כל ילד בן 14-15 יודע איך לעקוף את זה, וגם אם הוא לא יודע איך לעקוף את זה, הוא יודע לקחת את המכשיר שיש לו בבית, להצטרף לווי-פיי ברחוב. ולכן הבעיה הזו, אגב, והבעיה הזו אגב לא רלוונטית רק לנערים, אלא גם למבוגרים. צריך להפריד בין הדברים, מצד אחד, בכל הכוח לאיפה שאנחנו יכולים להשפיע ולעזות, מצד שני, לנסות למסגר את זה ולטפול כמו שדובר פה. תודה רבה לך, זאב, תודה לדוקטור תהילה אלטשולר, לדודי דרור, מנכ"ל חברת אסקריה, ולזאב סקלר, מחברת תלם. סיימנו את המושב המרתק הזה, ואנחנו עוברים מכאן ממש עכשיו לדברי סיכום, דברי סיכום של פרופסור ידידיה שטרן, מהמכון הישראלי לדמוקרטיה, ולגברת רחלי איבנבוים, ראש תחום חברה חרדית במכון שחרית, ושותפה בחברת תלם, מיזמים אסטרטגיים. הבמה לרשותכם. אז אני לא מאמינה שעברנו את הכנס ככה
בלי להניד עפעף מצד אחד, מצד שני עם הרבה מאוד שערות, אני בין השאר הייתי אמונה על צ'אט המשתתפים שלנו, וקרה שם הרבה, אני רגע אגיע ואני אשים כאן את מה שאני מגיעה איתו. קראתי בצ'אט למשל, או נחומי, דוקטור נחומי יפי שהזכירה מקודם, שהמשבר לא נוצר בקורונה, אלא רק התגלה בקורונה, כשדיברה על המשבר בין החברה החרדית לבין החברה הישראלית. בצ'אט מישהו כתב שהרב תרבותיות התגלתה במערומיה במשבר הקורונה בחברה החרדית, והרבה תחושה של כובד, אפילו במושב האחרון, שהכותרת שלו הייתה הזדמנויות בשעת קורונה, גם שם שמענו על סכנות ושמענו על אתגרים, והבנו שהדברים לא כל כך קלים, והייתי רוצה להציע לנו, לי ולך, לנסות ולסיים עם משהו קצת שונה, שהיא קצת אופטימית מצד אחד, ומצד שני, לדבר אולי על דברים שטרם דיברו עליהם. יהיה לנו קשה, אבל דברים שטרם דיברו עליהם ביום העמוס הזה, ואני רוצה לשאול אותך, מה המחשבה הגדולה, העיקרית, המשמעותית, שפוגשת אותך בשאלת החברה החרדית בעת קורונה, האם אנחנו מדברים על תפנית או מדברים על המשכיות, ושעוד לא דיברנו עליה במהלך היום הזה. כן, קודם כל תודה רבה לך וללי ולכל מי שטרח, כל הכבוד כרגיל. מעולה. אני קודם כל ככה לא נמצא, לא שותף לרוח הנחיים שעלתה מחלק מהדוברים, ואני יותר מתחבר לתפיסה שאנחנו נמצאים על רצף מתמשך. אני חושב שהקורונה חידדה, תכף אני אסביר באיזה אופן, מצב דברים קיים, שהוא מצב דברים דינמי ולא סטטי, ושמגמתו המורכבת היא שיפור. מה הכוונה? גילה דיבר על מניה דיפרסיה, זה נכון, אם אנחנו לוקחים כל שבועיים בנפרד, אז פעם אנחנו שמחים בעניין, פעם אנחנו עצובים בעניין, אנחנו חייבים להתרחק מהאירוע, גם הקורונה היא רק אירוע על פני מערכת היחסים המורכבת. הקורונה חידדה, משום שגם עבור הציבור החרדי מדובר בדבר גדול ביותר, משום שהכללים תקפו את אורח החיים החרדי, לא פחות ולא יותר את הקהילתיות, במובן זה ירדו לשורש העניין, וגם הציבור הכללי כמובן חש מאוים על ידי לכאורה הפצת הקורונה מתוך החרדים. אז זה חידוד, האם זה מטלטל את מערכת היחסים עד כדי שינוי? האם הקונספציה של התקרבות החרדים לחברה הכללית קורסת? אני לא חושב כך. אני חושב שהדבר המרכזי שאפשר להפיק מהקורונה לשאלתך רחלי, זה שההבנה שהחרדים והחברה הישראלית צמודים זה לזה ובלתי נתים להפרדה, הבנה הזאת שידועה לכולנו שעוסקים בזה ביומיום, הפכה להיות תובנת כולם. היום אין אף ישראלי, לא משנה איפה הוא מגיע, שלא מבין שאנחנו אוחזים איש בעקב רעהו, ואנחנו צמודים ביחד לטוב ולרע. יש לכך השלכות מורכבות. מצד אחד, המסקנה הנדרשת היא שצריכים ללמוד לחיות ביחד. מצד שני, גם הכעס גואה, עבור אותם אנשים שמרגישים שבעצם עולמם חרב עליהם בגלל האחר שאיננו שותף למסע שלהם. אבל הרעיון שהפיילה החרדית גולשת החוצה והיא משפיעה על כל החברה הישראלית, דוחפת את כולנו להתבגרות, כולל הציבור הרחב שרחוק מכך, להתבגרות, וההתבגרות היא לא רק... רחלי. פספסתי אותך לרגע, אבל אני רוצה רגע לקחת את המשפט שאמרת על הפיילה החרדית שגולשת החוצה. אני חושבת שזה דימוי פשוט מופלא. והגעתי עם מחשבות לגבי הפיילה הזאת. כי אני חושבת שעד עכשיו, הרבה מאוד פעמים כשדיברו על החברה החרדית, דיברו על תודעת מיעוט. ובשנה האחרונה של הקורונה אני מסתובבת במרחב החרדי, ואני כמעט ולא שומעת תודעת מיעוט, אני שומעת בעיקר תודעת קורבן. התחושה היא שמכל עבר מאשימים אותנו, כועסים עלינו, עושים לנו דווקא, סוגרים דווקא אותנו, לא מבינים את הצורך שלנו, אולי אפילו לא מגלים מולנו איזושהי תחושה אמפתית או כזאת או אחרת שהוא מגלים אל כל חברה אחרת בעולם שהייתה חווה את מה שהחברה החרדית חוותה בקורונה. ומאוד מעניין אותי להבין מה תודעת הקורבן הזאת עושה. ואני חושבת שבאופן פרדוקסלי, ככל שאנחנו מרגישים נפגעים יותר מהקורונה ונפגעים יותר ממערכת היחסים שבין החברה החרדית לחברה הישראלית, כך
אנחנו נכנסים לדמות הקורבן, וכקורבן קלאסי, אנחנו מסרבים לקחת אחריות. אם עד הקורונה הייתה פה ושם איזושהי שיחה של אחריות, ששואלת עצמנו, מה אנחנו צריכים לעשות במרחב הזה? איפה התפקיד שלנו? בקורונה התקבצנו, נכנסנו, ואמרנו, נכנסנו לתפקיד הקורבן. אבל החלק העוד יותר מעניין, היא בעצם איזשהו מהלך היפוך פסיכולוגי, שהכוח היחיד שהחברה החרדית הצליחה לייצר לעצמה בתוך הקורונה, היא הייתה אולי בעצם להפוך גם אחרים לקורבן, באופן כזה או אחר, ואני אומרת את זה מאוד מאוד בזהירות, כי איזשהם אמירות של, תסתדרו עם זה, אנחנו כאן, אנחנו חלק, כמו שאתה אומר, אנחנו פיילה בתוך מרחב שלם, או ההבנה שאולי באופן, בבחירות שלנו, אנחנו פוגעים במישהו אחר, או בחברה שהיא גדולה יותר, מעומק הקורבן הפכנו להיות תוקפים, בלי רצון לתקוף, אבל מתוך איזה ניסיון פסיכולוגי, לייצר משמעות, או לראות בכלל באקלים הזה, ולהגיד, תשימו לב אלינו, אנחנו כאן, אנחנו סובלים, אנחנו מנסים שתראו אותנו, אז אם אתם לא רואים את הסבל שלנו, אולי תראו אותנו כשאנחנו חסרי אחריות, אולי תראו אותנו כשאנחנו לא שמים מסכות, אולי תראו אותנו כשאנחנו לא נהנים לסגר, כי בשום אופן אחר אתם לא רואים אותנו. וכמובן שמעגל הקסמים ממשיך, כי אז עוד יותר כועסים עלינו, והשבר הוא עוד יותר מעמיק, אבל זה מעגל הקסמים קשה, שהשאלה שאני שואלת עצמי כשאנחנו יוצאים מכאן זה איך אנחנו שוברים אותו, איך אנחנו בונים מחדש את האמון שלא רק נהרס, לא רק התגלה במורמיו, אלא ממש קרס לתוך עצמו. אני חושב שחשוב לחזור לנתונים שהציגה נחומי מהסקר שערכנו. לכאורה יש שם שני סטים של נתונים, סותרים זה את זה, וזה קשור לתודעת הקורבן שאמרת. מצד אחד אנחנו רואים שהחרדים, נראתה נחומי, מביאים אי אמון גורף במוסדות של המדינה, כולם, ברמות שממש מפחידות, כל מוסד של המדינה מקבל יותר משלושת רבעי מהחרדים לא מאמינים בו. מצד שני, אנחנו רואים שהם סוברים שהמדינת ישראל היא המקום הטוב ביותר לחיות פה כחרדים, את הקורבן אתה לא חושב כך. החרדים גאים במדינת ישראל שלושה רבעים מתוכן. אם אתה קורבן אתה לא גאה במקרבן. אז אני חושב שהדבר יותר מורכב. אז נכון שברגע נתון באמת היה קשה להיות חרדי, ועדיין קשה להיות חרדי בזמן שמגפה מכה, בצורה אובייקטיבית לגמרי, בלי קשר לזהות. כעניין שבעובדה. וזה נכון שהציבור הכללי מאשים את החרדים. בצדק לא בצדק, זה לא משנה, מאשים את החרדים, והדבר גורם לחרדים להוציא קוצים החוצה. זה ברור לגמרי, זו תופעה טבעית. יחד עם זאת, אסור לראות את התמונה הכוללת. התמונה הכוללת היא פער. מצד אחד, החיים בפועל של החרדים בישראל הם חיים טובים יחסית לאופציות. מצד שני, החרדים לא שותפים אל האידיאולוגיה שהמדינה מציעה לפניהם, במובן של מוסדות מסודרים, שיש להם אחריות על החיים של כולנו, כולל על החיים של החרדים. יש פה צבן סתירה או מתח בין החיים למעשה, לבין ההשתקפות שלהם בעולם הרעיונות. הקורונה, כמו שאמרנו, חידדה באמת יצרה את תודעת הקורבן, אני רק רוצה לומר לך, שחלק גדול מהחוקרים של המשפט החוקתי כבר לא מוכנים להתייחס אל החרדים כקבוצת מיעוט, שזקוקה להגנה כקבוצת מיעוט. זאת אומרת, זה תמונת ראי של מה שאמרת, זה ההפך ממה שאמרת. אלא אומרים, החרדים באיזה מובן הם מיעוט? מספרית הם שמינית, אבל מבחינת הכוח המעשי שלהם הם גדולים. רק ראינו אתמול שגפני ובצלאל סמוטריץ' החרדלי הצליחו להעביר בתקציב את מה שמעניין אותם יותר מאשר כל שאר החברה קיבלה, ובמובן הזה הם כבר לא, הם לא מיעוט, זאת תודעת קורבן מצד אחד, ותוצאת מקורבנים גם של הציבור הכללי מצד שני, יוצרים את החיכוך שאנחנו חיים בתוכו, אבל אסור להתבלבל. זה יעבור כמשבר נקודתי, והשאלה היא של הכיוון הכולל, ואני, למרות מה שאמרו אחרים, רואה אופטימיות. אולי אפשר לקחת את זה לעוד נקודה, אבל... כן, בבקשה. בבקשה. אני רוצה להמשיך עליך, ידידיה, כי בוא נהיה רגע כנים, אני ואתה מכירים לא מהיום, וכשאתה אומרת, אתה מכיר אותי, אני לא מתכוונת רק אליי כרחלי איבנבוים, אלא אנשים שנמצאים מסביבי ולאיזו שכבה של מנהיגות אזרחית חרדית ולמעמד הביניים החרדי כשלי חקרה, ומעולם החברה החרדית לא השתלבה בחברה הישראלית כמו ב-10-15 שנה האחרונות. עכשיו בסופו של דבר משבר הקורונה, הוא היה סיכה בבלון ההשתלבות שלנו. אני כאדם, ליבי התנפץ, ואני אומרת את זה לא רגע כמטאפורה, לאנשים שחשבתי שהם חברים, ושהם שותפי דרך, ואנחנו רואים עולם בעין בעין, שהם הסתכלו עליי בתור אחרת, בתור מישהו שהוא שונה, ומסתבר שהכיתוב לא נבעל מההשתלבות שלנו, וחוסר הסולידריות שמלכי הזכירה בתגובה שלה הראשונה במושב הראשון,
כל כך בלט. ואני רוצה רגע להגיד משהו אחר. אני לא רוצה רגע להסתכל עליך ולהגיד, ידידיה, אתה ושכמותך, או החברה הישראלית ככלל, אשמים שלא קיבלתם אותנו בחיבוק תמידי ובאיזשהו שלא נטשתם אותו. אני רוצה לקחת אחריות על עצמנו. ואני רוצה רגע להגיד שיכול להיות מאוד שהאחריות שלנו היא, כי לא הצלחנו להעביר את הערך של החברה החרדית החוצה. וכשאני אומרת ערך של חברה חרדית, אני לא מתכוונת לערך סוציו-אקונומי, לטובת מדדי ה-OECD. כי זה ערך מוגבל, בואו, גם אם נהיה בסופו של דבר מצליח להשלים את הפער. אני מדברת על ערכים אחרים, אני מדברת על ערכים ששואלים מה התפקיד של החברה החרדית לכלל הזה שנקרא מדינת ישראל יהודית ודמוקרטית. כי אני יכולה לדמיין, להבדיל הרבה מאוד חברות אחרות, שמשלמות מחירים כלכליים בחיי אדם, במשברים ביטחוניים כאלה ואחרים, כחלק מהמחירים שמשלמים על שמירת האידיאולוגיה שלהם, ואין במרחב הישראלי שום פתחון פה שאומר, איך הם עושים את זה? באיזה זכות? אסור. אלא כמעט הפוך. ברור לגמרי שעל אידיאולוגיה משלמים מחירים, ובמחירים יש לפעמים מחירים כבדים. ופתאום כשחברה החרדית משלמת מחיר של חיי אדם, ומחיר של כלכלה, על שמירת האידיאולוגיה שלה, שהיא המשך שימור מסורת חברת הלומדים, לימוד התורה, ציות לרבנים, וערך ערכים יהודיים שמרנים, פתאום, פעם אחת, אף אחד לא רואה אותו כמחיר לגיטימי, בטח לא בציבוריות הישראלית, וגם כמעט אף אחד לא קם ואומר, יכול להיות שזה שווה? יכול להיות שזה מותר? ואנחנו, השגרירים החוצה, במידה מסוימת נטשנו, או לא דיברנו את השפה האידיאולוגית של מי אנחנו באמת מעבר לעוד מסתכר במשק בית, ויכול להיות שזה השורה הבאת שאנחנו צריכים לעשות פנימה, שגם אם נמשיך להשתלב, וכמו שאתה אומר, דברים בסופו של דבר יתקנו במהלך הזמן, הזמן ירפא את הכל, אסור לנו לעשות את זה באותה דרך שבה עשינו עד עכשיו. אנחנו צריכים לעשות את זה אחרת. תשמעי, אנחנו כולנו מטפסים ביחד על קיר חלק. שמים רגל על זיז, ועוד רגל על עוד זיז, ומטפסים. ואז זיז אחד נופל, זה הקורונה. ואז גולשים כלפי מטה. אבל אנחנו ממשיכים לטפס על הקיר. אני לא מוכן לתת לאירוע הקיצוני הזה לצבוע את התמונה הכוללת, אני חושב שזה פשוט טעות תרבותית. כולנו מחויבים לשילוב, כמובן, כל אחד על פי דרכו, על פי דרכה, ואני חושב שזה הכיוון הכללי. אני רוצה להגיד עוד משהו. בכל זאת, המקרה של הקורונה שונה מכל המקרים האחרים, משום שהתוצאות של המעשים של החרדים השפיעו לא רק על החרדים, אלא השפיעו על החברה כולה. קוראים לזה השפעות חיצוניות. וכמובן שמי שמושפע על השפעות חיצוניות מאחר, בעניינים שנוגעים לנפש, לא פחות, כשמדובר במרי אזרחי ממוסד, זה לא מקרה קל ערך. לא פשוט לעמוד לצד החרדים, גם אם ביומיום אתה מרגיש שאתה יכול להזדהות עם מסירות הנפש שלהם, ועם האורח החיים המתבדל, שהוא ראוי להערכה, המשמעות של אורח החיים הזה, המחירים שכולם משלמים, כשזה מגיע לזה שלא ברור שאמא שלי תוכל להתאשפז, בגלל שהחרדים בחרו לא לשמוע לחוק המדינה, כמובן שזה מעמיד אתגר גדול מאוד על כולנו. יחד עם זאת, חשוב לשים את הכל במסגור, לא נראה לי שפה קרו דברים נוראים ביחסים, אני מאוד מקווה שמפלגות שתרוצנה לבחירות הקרובות, מצד אחד לא תתרפסנה לפני החרדים, ומצד שני לא תצאנה נגד החרדים כאידיאולוגיה, מה שעלול לקרות, אני מקווה שלא יקרה, ואני חושב שהמלאכה לפנינו, ואנחנו נראה בפרספקטיבה יותר ארוכת טווח, את האירוע של הקורונה כזיס שנפל, והשמיט את רגלינו במעלה דרך שהיא נמשכת, ואני מאוד מצפה ומקווה, וכמובן אישית ארצה לתרום לכך, שהיא תמשיך. אני רוצה להגיד לך, יש לנו ברית גורל, היא משותפת. אין לנו ברית ייעוד לכל הישראלים. אולי לך ולי, רחל, יש ברית ייעוד די דומה לדעתי, אם נחפור, נגלה את זה, אבל אני חושב שחלק גדול מהישראלים לא שותפים לברית הייעוד הזאת, אבל לברית הגורל כולנו שותפים. והמציאות מחייבת אותנו לעשות את זה, זה ראינו בקורונה, וההכרח יוביל את התוצאה, ואני בטוח שנצליח בכך. תודה, ידידיה, אני מקווה שנמשיך הלאה למשימה המשותפת שלנו, וששאבנו מהכנס הזה כוחות, והבנה ותובנות, ואולי גם שותפים לדרך, ונוכל להמשיך הלאה. אני רוצה לסכם את המעשה המופלא הזה של הכנס שאני זוכה לקחת בו חלק בפעם הרביעית, ואני האמת מתרגשת לראות עצמי על המסך, עם לוגו של המכון מאחוריי, זה כבוד, זו זכות, זו מחויבות, והנה לי הצטרפה אלינו שותפתי, שלום מר חברתי היקרה, אני חושבת שכל שותפות כזאת של מישהי שמחזיקה מאוד חזק, טוב, קיבוצניקית, שנטועה אי שם, ואני שמייצגת ומגיעה אי שם, והיכולת שלנו להמשיך לשתף פעולה היא תמיד מחממת את הלב, גם להסכים, לא רק לשתף פעולה.
ואני רוצה לנצל את הדקה האחרונה של הכנס, לומר תודה לכל מי שלא ראיתם, אבל לא תאמינו כמה היו מאחורי הקלעים, במחשבה, בדיוק, במסירות שאין לתאר, אז לאיילת על העזרה בהפקה של הכנס הזה, לחגית על הניהול המופלא של האירוע בהרבה ניסיון ומקצועיות, לכל מחלקת התקשורת על תקשור הכנס, לא יאומן כמה היינו כאן היום, ולכל האמונים על המחקר ועל התוכן, לדוקטור שוקי פרידמן שמנהל המרכז ללאום דת ומדינה, לדוקטור גלעד מלאך, ראש התוכנית לחרדים בישראל, ושוב, ללי, שדוקטור לי כהנר, המכללה האקדמית לחינוך באורני, והמכון ישראל לדמוקרטיה, ומי שהוציא את הספר החברה החרדית על ציר שבין שמרנות למודרניות, אסור לא לקרוא אותו, זו חובה ממליצה וחום, ועל זה שאת השראה, ועל זה שאת מאמינה בכל פעם מחדש. תודה. אז אני אקח משפט אחרון, וקודם כל אגיד תודה לכם על המושב הזה. כי באמת היה יום לא פשוט לשמוע אותו, היה קצת, היה קודר, ואני חושבת שקודם כל, יש לנו הרבה צופים עדיין, זאת הייתה הזדמנות שלהם לשמוע גם את הנימה הזאת, וגם לחכות טיפה לפרספקטיבה, ולהסתכל על הדברים קצת יותר מרחוק. אז ידידה, תודה רבה. תודה הרבה לך. שנים, אבל תודה רבה גם על עכשיו. ורחלי, תודה רבה לך. ואני מאמינה שאנחנו עד נמשיך הרבה יחד. ואני רוצה רגע גם להגיד למי שנשאר איתנו במשפט אחרון, זה שאני חושבת שאם היינו יכולים לקחת את השותפות בין רחלי וביני, שאנחנו באמת מגיעות מעולמות כל כך שונים ביום-יום שלנו, וממש בשני הפכים אפשר לומר, ואפשר לקחת את השותפות הזאת גם ליום-יום, אני חושבת שזה חלק מהעננה שדווקא יורדת פה מהיום הזה. אז אני חושבת שרב תרבותיות או לא רב תרבותיות, או שבר גדול, הרבה אנשים שיכולים לעשות הרבה טוב אחד עם השני, גם הם מגיעים מעולמות שונים. אז תודה רחלי, ותודה לכולכם שצפיתם בנו. היה ארוך, אבל סיימנו. תודה רבה.